בוקר טוב רבותיי. ערב שבת קודש פרשת מטות. יהי רצון שהדברים שנאמר יהיו להצלחתם של חיילי צבא הגנה לישראל, רפואת הפצועים ולעילוי נשמתם של ההרוגים. שהרוג אחד חיילי צה"ל. טוב. הפרשה שלנו היא מתאימה מאוד לתקופה, וברשותכם אני רוצה רק לעסוק במלחמה שמופיעה בפרשתנו. בפרשתנו עידן מלחמה, והקדוש ברוך הוא אומר למשה בשני של הפרשה, וידבר אדוני משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף על עמך. אומרים לנו חז"ל, לכאורה יש פה קושי בפסוק הזה, נכון? מה פירוש? נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. מה פירוש אחר תאסף אל עמך? מה הפשט? אחרי המבצע הזה אתה נפטר. ולמה זה? מה הקשר? כי נכנסים לארץ, אז הוא לא יחרץ. אז למה נתלו? אני שואל על התלייה. עכשיו אתה צריך לסיים את העניין. צריכים להיכנס. התחילו בחזרה בתשובה שלהם עם הגויים, עכשיו צריך לחסל את העניין, ואז הכניסה לארץ ישראל, ואתה תפקידך ללכת הביתה, אמרנו. אז אתה אומר מצד מה? מצד שמשה רבנו... מה זה קשור למשה רבנו? זה מה שאני שואל. משה רבנו לא יכול להיכנס לארץ. נכון, אבל זה קשור למשה רבנו. משה רבנו לא יכול להיכנס לארץ, הם עומדים לפני הכניסה לארץ. כן. אז הוא אמור להיפטר לפני הכניסה לארץ. אז מה הבעיה שהוא ימות ויהושע יעשה את המלאכה? כי... במקום. זה שאני שואל. עם המדיינים? כן. אמרנו בפעם שעברה, זה החטא הזה על משה. יפה מאוד. אז אתה אומר, בדרכו של אור החיים הקדוש, שכיוונת לדעת גדולים, אור החיים הקדוש אומר לנו, תראה, למה זה נוגע למשה לפרוטרוט? כי משה רבנו צריך תיקון. משה רבנו, כמו שראינו, אתם זוכרים במדרשים, שהוא שתק, ואז הוא נענש במרכאות הזה שהוא לא יקבר, שקברו לא נודע. ואמרנו, למה קברו לא נודע של משה רבנו? כי גם הוא בעצמו, הוא גם באיזושהי מידה הסתתר. אומר אור החיים הקדוש, אז משה רבנו צריך תיקון. מה התיקון? הוא זה שאחראי על מלחמת מדיין. אז באיזה גישה אתה הולך פה? שים לב. אתה הולך בגישה של המדרש בו, תסתכלו בשורה 21. נקום נקמת בן ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף על עמך. רבי יהודה אומר, אילו היה רוצה משה לחיות כמה שנים היה חי. שאמר לו הקדוש ברוך הוא נקום ואחר תאסף. תלה כתוב מיתתו במדיין. אלא להודיעך שבחו של משה רבנו אמר בשביל שיחיה יעכב נקמת ישראל מיד נכנס למלחמה. עכשיו כלומר, מה המדרש פה אומר? כביכול הקדוש ברוך הוא אומר לו תשמע, הנקמה הזאת ממדיין היא חייבת להיות דרך מי? דרכך. ולכן אני לא יכול להרוג אותך לפני שתעשה את הנקמה. ולכן מה אומר לנו המדרש? משה רבנו היה יכול להגיד, תראה, אם זה הכללים, אז נחכה. זה עשה יהושע. זה המדרש שלנו בהמשך, לא הבאתי את זה, שעשה יהושע. אבל משה רבנו אומר, אני לא מחכה, ומיד. ולכן בעצם, למה זה? כי הקדוש ברוך הוא, וזה כלל אני חושב מאוד מאוד נאה פה שמתגלה לנו, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם אפשרות לתיקון. ואז לכן הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו אפשרות לתיקון, ומשה רבנו צריך לנצל את האפשרות הזאת. מה היה החטא של משה רבנו? משה רבנו שבמקום שפנחס הוא זה שנלחם,
בעצם הייתה תביעה על משה רבנו שהוא היה צריך להילחם. אבל לא היה סיבה שהוא לא יכל לעשות את זה כי זמרי לקח, הוא אמר, גם זה אומר עניין אישי אולי, אז אדרבה, זה אולי ככה לימוד זכות, מה שאתה אומר עכשיו, אבל המדרש לא נוקט ככה, אדרבה, המדרש נוקט שהוא היה צריך להגיד בצורה ברורה גם כן, מי שאומר את זה פה, במקום הזה אצלנו, הכלי יקר, אומר, הולך בכיוון הזה, הוא אומר, דווקא משה רבנו שבאו אליו ודיברו על המדיינית שלו, הוא זה שצריך להילחם. למה? כי מה זאת אומרת? ציפורה היא לא מדיינית, ציפורה יהודיה התגיירה. אז מה פתאום הוא משאיר את הפתח ככה שמדברים על אשתו? אדרבה, הוא זה שהיה צריך על המקום להילחם, הוא לא נלחם, הקדוש ברוך הוא אומר, מה שנקרא, קח עוד צ'אנס, עוד הזדמנות, כדי לתקן את מה שלא נעשה אז. אבל הוא לא לוקח את הצ'אנס הזה. הוא שולח את פנחס. לא הבאתי פה את המדרש, אתה צודק, המדרש שואל את השאלה, אם ככה, למה משה רבנו לא הלך בעצמו? למה הוא שלח את פנחס? שתי תשובות במדרש. תשובה ראשונה, מדהימה. אומר לנו המדרש, בור ששתית ממנו אתה לא יורק בו. כלומר, משה רבנו ברח למדיין, הוא נהנה ממדיין, אז אומנם הוא אחראי על הפיקוד העליון, אבל עדיין הוא מבטא את הכרת הטוב שיש לו. ותראו את המורכבות של הגדול. אדם גדול יודע לחיות את המורכבות. בד בבד להילחם, ובד בבד לדעת להכיר את הטובה ולבטא את הכרת הטוב. הסבר אחד של המדרש. הסבר שני של המדרש, המתחיל והמצווה אומרים לו גמור, ולכן פנחס הוא זה שמפקד על הצבא. בסדר? אבל הנה הכי נמי, המדרש מתייחס לשאלתך, הוא מראה לנו עוד איזשהו קומה בגדולתו של משה רבנו עליו השם. טוב. אבל מה ציפו ממשה להילחם? לא, היות, לפי אורח חיים לפי אורח חיים הקדוש, שבעצם הייתה פה תביעה על משה רבנו שיתקן, כן היינו מצפים שמשה רבנו הוא זה שיתפוס את הפיקוד על הצבא, כי הוא אז שם את עצמו צעד אחורה, אז עכשיו היה מצופה מאיתו לשים צעד קדימה. לכן המדרש אומר, כן, אבל למשה רבנו היה עוד שיקול. הוא שתה מהבור הזה של מרים ושל מדיין, ולכן הוא לא יורק, הוא לא יורק. מה? כמו עם החול, נכון, כמו שהוא לא יקע את החול. אבל בעצם הוא לא עשה את רצון השם. למה? שאמר לו, אתה תמכור. למה? ברגע שהוא מוציא אותם כתוב, אתה צודק, לכאורה אתה צודק. זה בדיוק השאלה של המדרש. הציווי נאמר למי למשה, וידבר השם משה לאמור, נקום נקמת. ואז מה עושה משה? הוא שולח את פנחס. אבל המדרש בעצם מסביר לנו את המורכבות שבעניין. כי זה אדם גדול. אדם גדול יודע, הוא יודע לבטא דבר מורכב. לרובנו זה קשה לעשות, לחיות את המורכבות הזאת. אבל משה רבנו מצליח לחיות את המורכבות הזאת. בסדר? זה נשמע לי מוזר, אני לא יודע מכל הסיפור הזה. אני מסתכל על החיים של היום. הקדוש ברוך הוא אומר לביבי, צא למלחמה, ביבי אומר גנץ, קח את הצבא, תצא. מה פשוט מזה? זה לא ביבי הוציא אותם למלחמה, הוא החליט. אתה צודק. מה, משה רבינו צריך להיות ראשון במלחמת עמלק ראינו שהוא היה זה ש... במלחמת עמלק הוא היה הוא נמצא על ההר וחייל מה הוא נלחם? הוא לא נלחם. טוב, חז"ל אומרים לנו ששם היה ראוי, במלחמת עמלק, שהיה ראוי שמשה יצא, כן? ומה אומר לנו משה רבנו אחר כך כשהוא מבקש מנהיג בפרשת פנחס? אשר יבוא לפניהם ואשר יצא לפניהם, אומרים לנו חז"ל, ולא כמלכי אומות העולם ששולחים אחרים. אבל גם משה אמר ליהושע, קח לך אנשים, צדיקים כאלה וכאלה, ותצא שלך. חז"ל עדיין אומרים שהוא יצא. יש לנו עוד מקום שכתוב דבר דומה, אצל יהושע, אני לא זוכר באיזה מלחמה, כתוב ש...
לא זוכר, טוב, ברח לי עכשיו מהראש, באיזה מלחמה של יהושע לא הלך בעצמו. ביי, כשהוא שלח ביי, לא זוכר, זה ביי, וחז"ל אומרים לנו שם, גם שם המדייקים מהפסוקים שהקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה יושב? אתה אמור להיות בראש החזית. בכל אופן, דווקא לפי האור החיים הקדוש, שאומר לנו שמשה רבנו פה זה תיקון אישי שלו, אז כן היינו מצפים, אילולא הנימוק של המדרש. אבל רבותיי, אני רוצה להביא לכם דבר אחר שבמדרש, שהוא פותח בפנינו חלון גדול למחשבה. אומר לנו המדרש, תסתכלו בשורה 36. אז ראינו הסבר ראשון על התלייה, כן? בין משה רבנו אחר תאסף על המלך. אומר לנו המדרש הסבר שני, דבר אחר, נקום נקמת, זה שמר הכתוב, לא יגרע מצדיק עיניו, ואת מלכים לכיסא. מהו לא יגרע מצדיק עיניו? אין הקדוש ברוך הוא מונע מן הצדיק מה שרוצה בעינו. כלומר, מה שהצדיק רוצה לראות, הקדוש ברוך הוא לא מונע מאיתו. ללמד לך שמשה מתאווה, תשימו לב לעוצמת הביטוי, תאווה, לראות בנקמת מדיין קודם שימות. והיה מבקש מן הקדוש ברוך הוא שיראה בעיניו. על משה נאמר, ישמח צדיק כי חזן נקם. מה זה ישמח צדיק כי חזן נקם? נקמת מדיין. ואמר, יחץ בדם הרשע, זה בלעם. כן? כלומר, הצדיק הוא רוחץ את רגליו בדמו של הרשע. מי זה הרשע הזה שמדובר בו? בלעם. עכשיו, שימו לב. המדרש פה, איך הוא מבין את היחס בין תחילת הפסוק לסוף הפסוק? הפסוק שאומר, נקום נקמה מיד, אחר תאסף על עמך. אז המדרש הראשון, איך הוא הבין? נקום נקמת אחר תאסף. המדרש הראשון שראינו, איך הוא מבין נקום נקמת אחר תאסף? אז הוא הבין שמה? זה תנאי. זה תנאי, כן? כלומר, נקום נקמת, כי בלי זה אי אפשר לאסוף אותך. המדרש השני מסתכל על זה הפוך לגמרי. מה זה נקום נקמת אחר תאסף? משה רבנו, כלומר, הוא היה אמור למות עכשיו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חכה לי. שופר. עליי, משהו כיף בשבילך. אקסטרה, נכון? כי משה רבנו מה קרה? יש מדרש בשילקוט שמעוני, לא הבאתי את הלשון, אבל ילקוט שמעוני אומר שמשה רבנו היה בוכה. הקדוש ברוך הוא שואל אותו, למה אתה בוכה? אומר לו, כי אני לא אראה את נקמת המדיינים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, יאללה, בבקשה. עליי. כן, הביטוי פה במדרש. זה לא משנה את משה רבנו, נקמה. אז לכאורה, כן, המדרש פה מאוד מאוד... זה מוזר, כן? ברוך הוא מתאווה. ענב מכל אדם גם. ענב מכל אדם, מתאווה לראות נקמה. לא. כל כך קשור לעם ישראל, שהוא לא יכול לסבול שהעם שהפיל את עם ישראל, הוא קיים עליהם בחיים. יפה. תראו, אני אגיד משהו בסגנון הזה, ככה נביא הסבר אחר. ראיתי בספר משנת יוסף, הרב יוסף ליברמן, מי שחיבר את הספר המפורסם הזה על הלכות שוויץ, אז יש לו גם דרשות. אז בספר שלו על בדרשות, אז הוא מסביר שמשה רבנו הרי 40 שנה הוא כבר מטפח את עם ישראל. כאשר יישא האומן את היונק, והוא מדרבן אותם מבחינה ריחונית, ועובד. והנה, בסוף 40 שנה, כשהוא עומד למסור ככה יהלום מלוטש יפה ליהושע, מה קורה? בום, לכלוך ככה, זוהמה. אחרי הברכות הגדולות. אחרי הכל. ואז משה רבנו מרגיש, איזה פספוס. דווקא, כאילו, יום לפני המיטה, אז זה מתלכלך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אתן לך לראות שהעם מתנקה. בסופו של דבר, כשבן אדם חוטא, אז יש לו איזה משהו, גם אחרי החזרה בתשובה של עם ישראל, עדיין הזנות מטביע איזשהו חותם. והמלחמה נגד מדיין ונגד אנשים והריגת אנשים, כל זה בעצם איזשהו תהליך של ניקיון הנפש.
ואז בעצם משה רבנו מתאווה לראות בעצם בשביל עם ישראל שהם... את התשובה השלמה. את התשובה השלמה שלהם, כדי להרגיש שאני סיימתי את תפקידי בטוב, כן? המעגל נסגר, אני מחזיר, אני נותן עם נקי ליהושע. אפשר להזכיר את ההערה של משה, שבעצם הוא כועס על המדיינים, הרי איתו היה כהן מדיין, הוא לא היה איש פשוט. הכירו אותו, ראו שהוא יקרא לעם ישראל והבת שלו התחתנה עם משה, ובכל זאת הם התנהגו ככה נגד עם ישראל. אז כאילו, מצד מה שהם לא הבנתי בדיוק. אתה אומר, הוא ציפה מהם דווקא בגלל יתרו שהם יהיו מתוקנים. כן, בדיוק. כן, טוב, הנה חינמי, האמת היא, הבעיה אצל בלעם. כן, בלעם הוא זה שהסיע את האומות, כן, נותן את העצה הזאת לחרוג ממנהגי הגויים. אומרים לנו חז"ל שעד אז אנשים גויות לא היו קבוצות. כן, אז היה פה בעיה. אז דבר ראשון, למה הוא מתאווה, אז אפשר לומר מצד, הוא רוצה לראות את התיקון, את הניקיון של עם ישראל. אבל זה ודאי אפשרי. אני רוצה להציע לכם אולי פירוש אחר. ובהתבוננות במושג הנקמה. נקמה, על פניו, זה מילה גסה. נכון? לא יפה. אדם נוקם. כתוב בתורה, לא תיקום ולא תיטור. אין נקמות השם. רגע, שנייה, רגע. כתוב, לא תיקום ולא תיטור. אז לכאורה נקמה. מה? לא, אבל עוד שנייה. כן? אבל בפשטות כתוב לא תיקום ולא תיטור. נכון? לא צריכים לנקום. הנקמה היא רגש, זה רגש שמשתלט על האדם, כן? זה דומה לכעס, שבעצם האדם יוצא מגדרו, הוא חם, זה בלי רציונל, ואדם הוא קם ועושה פעולה. והתורה אומרת לנו, לא תיקום. כלומר, הרגש הזה הוא רגש פסול. כן. מצד שני, תראו מה כתוב בהלכה. כתוב בהלכה, קיצור שולחן ערוך יורדה קצ"ז סעיף י"ב, הנהרג על ידי גויים אפילו לא יצא ממנו דם כלל, כגון שנחנק, קוברים אותו כמו שנמצא כדי להעלות חמה. להעלות כעס. מסביר טוב, האלף כרגיל, המדפסת לא אוהבת אותו, אבל זה רבי אליעזר אלטנברג, כן? בעל הציץ אליעזר. על איזה מציאות מדובר, שמה? יהודי נהרג בגלל שהוא יהודי. מצאו למשל יהודי הרוג. כן, אבל מה זה אומר? אז קוברים אותו איכשהו, כלומר, בדרך כלל בן אדם שמת, קוברים מנקים את גופו, וקוברים אותו בתכריכים. כן? ופה הבן אדם הזה, לא קוברים אותו בתכריכים, אלא קוברים אותו איכשהו. מה זה כדי לעלות חמה? מה פירוש לעלות חמה? אומר לנו הציץ אליעזר, הטעם, מדוע ציווה רבנו אפרים, זה בא להלכה הזאת, לא לחלוץ מנהלי ההרוג, אלא לקוברו כאשר נמצא בלא תכריכים. מה הסיבה שקוברים אותו איכשהו? טען צוותו כך נעוץ ביסוד הבטחת הכתובים, ש"כי דם עבדיו ייקום ונקם ישיב לצריו, וניקטי דמם לא ניקטי, כדי לעלות, שימו לב, בליבות המוני בית ישראל חמה וזעם על שופרי דם ישראל, ולהלהיבם להיותם עתידים ליום המיועד והמוכשר של נקם ושימם. כלומר, כדי שבליבנו, כן, יהיה לנו טבוע את הציפייה לנקמה של התיאור יהודי. זה בעצם מה שאנחנו אומרים על כל יהודי שנהרג, השם ייקום דמו, כן? כלומר, אנחנו מזכירים, ואפילו אחרי 300 שנה, יהודי שנהרג על קידוש השם, אנחנו מזכירים אותו בכינוי, השם ייקום דמו. כלומר, אנחנו צריכים לחיות עם הציפייה של הנקמה. אבל הרוצח... רגע, אבל אמרנו שנקמה זה לא... זה רגע שלילי. זה לא, זה רגע שלילי. טוב, תראו עוד מקום. אמר רבי אלעזר, ברכות דף ל"ג, גדול מקדש שניתן בין שתי אותיות, שנאמר, פעלת השם מקדש
השם כהנו ידיך. אז מה, השם מקדש מופיע בין שתי שמות השם. מקיף לרב אחר כך חינאה, אלא מעתה גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות, שנאמר אין נקמות השם. וכמובן, הנחת היסוד של השואל היא שמה? שזה ודאי לא נכון, נקמה זה דבר רע. תשובה, אמר לאם, ודאי אתה צודק, שנקמה זה דבר חיובי. ומילתא, מי הגדולה היא? כשזה במקום זה דבר טוב. טוב, אז כמובן צריך להבין מה זה במקום. מי יחליט מה זה המקום? וצריך להבין מה הפירוש שזה בין שני שמות השם. אני שואל אתכם, אני רוצה רק להבין את המשפט הזה. מה זה משנה שדבר הוא בין שתי שמות השם? גם אין נקמות השם, זה כמו לא אין נקמות השם, זה הפסוק שלי. כמו במהות. כתוב פרשת השני. לא, אין נקמות השם. זה כמו במהות. מה הפירוש במהות? זה פה זה קדוש ברוך הוא, כי הוא אומר שהוא נותן בהכל, לא משנה מה אדם הוא רע, הוא נותן. כן, אבל אני שואל, מה זה קשור? אני שואל בפשט עכשיו, אני רוצה להבין דברי חז"ל. חז"ל אומרים, תראה, זה כתוב בשתי שמות השם, אז זה דבר גדול. מה כוונת המילה גדול? אני אבין את השאלה. מה כוונת המילה גדול? ומה זה אומר שזה בין שתי שמות השם? איזה אחוז בפשט? וכאילו, מה חז"ל רוצים לומר לנו בדבר? אפילו ברחמים וגם מידת הדין, זה באמצע ביניהם, לא משנה אם... אתה אומר, בגלל שזה אל, אתה מתכוון שאל זה שם דין, והשם זה שם רחמים. אבל מה תעשה עם המקדש? שזה, פעלת השם מקדש, השם לא בידיך. שניהם זה שמיים, אבל כן, אבל מה זה קשור לדין ורחמים? אבל שניהם זה שמות השם שם. שמות השם, לא. השונים. לא. כן, אבל אדנות והוויה, זה ברחמים. זה לא דין ורחמים. כן, זה ברחמים. ברחמים והאדנות... זה לא, זה דווקא דין. זה פרדס, זה שם השם. אז שם מקדש זה ברחמים. מקדש זה רק רחמים. לא, אבל לכן למה אני שואל אותך מה מקדש? כי הגמרא מביאה את זה כמקשה אחת. כלומר, היסוד של דבר שמופיע בין שתי שמות השם הוא אותו יסוד. יש נקמה, אני מסכים שיש נקמה שצריכה לעשות. אני שואל, מה זה אומר שהדבר נמצא בין שתי שמות השם? חזק את הדבר הזה. כלומר, זה דבר יפה וחשוב. זה עליון, רק צריך להבין אותו. כאילו שזה נקמת השם, כמובן שזה לא נקמת של בן אדם. סליחה? נקמת השם, לא זה משפטי של בן אדם. ומקדש, מה זה? מקדש אדם בונה. אבל גם המקדש נמצא בשתי אותיות. אני רוצה להבין... הקדוש ברוך הוא מקדש. הקדוש ברוך הוא מקדש את הדבר. המקדש אתה יכול להיות בעשרת מקדשים, הקדוש ברוך הוא לא צריך או, עכשיו, יפה. אתה אומר, אז בואו נראה, קודם כל נתחיל בשאלה אחרת. מה זה שם השם? זה המהות שלו. לא. שם השם זה המהות? דרך התגלותו בעולם. או, שם זה דרך התגלות. השם שלי יש לו משמעות רק בגלל שאני חי עם אנשים אחרים. אם אני חי באי בודד, לא צריך שם. שם זה בעצם האמצעות בשביל אנשים אחרים להתקשר אליי. זה שם. נכון? לכן, שם זה בעצם, תגידו מילה נרדפת לשם. המהות. השם, השם, ודאי שהשם אמור לבטא מהות. נכון? כלומר, השם אמור לבטא את המהות של הדבר שקוראים בו. אם אני קורא לדבר מסוים בשם מסוים, אמור להיות קשר בעצם בין השם לבין הדבר. הוא אמור לבטא את המהות של הדבר. זה ברור. כל אשר יקרא לו האדם הוא שמו. אומרים לנו חז"ל, כן? כלומר, מה הכוונה? שהאדם הראשון ידע לכוון למהות של הדבר ולתת שם על פי המהות. אבל מה זה השם? ייצוג. השם זה הייצוג, זה ההתגלות, כן? שמות השם הכוונה, הופעות שונות של, כלומר, דרכים שונות שבהן אנחנו תופסים את התגלות השכינה. הקדוש ברוך הוא אחד, אבל יש לו הרבה שמות. מה הכוונה? כלומר, יש לו הרבה דרכים להתגלות. אז לפעמים אנחנו רואים אותו כאיש מלחמה, ואנחנו קוראים לו שם אלוקים. אנחנו רואים אותו כאב רחמן, אנחנו קוראים לו שם הוויה. אבל אותו זה אותו אחד, כן? אבל זה שמות
שונים, כלומר זה הופעות שונות. אז מה הכוונה? שיש מילה שהיא נמצאת בין שתי שמות של הקדוש ברוך הוא. נכון, גם המילה מקדש וגם המילה נקמות צריכים להיות גם שמות של הקדוש ברוך הוא, גם התגלויות של הקדוש ברוך הוא. כלומר, אם אתה אומר לך, תראה, יש פה שתי שמות של הקדוש ברוך הוא ויש משהו באמצע, לכאורה מה זה אומר? להבליט. גם התגלויות. שהדבר הזה הוא כביכול חלק מרשימה. כלומר, הוא גם סוג של... זה עוד סוג של שם. כלומר, עכשיו זה לא שם, אלא זה בעצם עוד סוג של מה? התגלות. של התגלות. עכשיו בואו תגידו לי, האם המקדש הוא התגלות של הקדוש ברוך הוא? ברור, זה כל עניינו. זה השיא. זה כל עניינו. אומרים לנו חז"ל, אבל רגע, שנייה, אין נקמות השם. זה גם סוג של התגלות. גם הנקמה היא סוג של התגלות, ולמה זה? כדי לתאר את האדם, כמו שאמרנו. לא, אולי כדי הרי לתאר את ישראל, הנקמה במקום שלה, זה אתם אומרים הכל נכון וטוב, מצוין, רק נסכם את זה. איך נסכם את זה? נסתכל במדרש, איך הוא מתייחס לדבר הזה. תסתכלו במדרש. אומר לנו המדרש, בשורה 24, לתת נקמת השם במדיין. הקדוש ברוך הוא אמר נקמת בני ישראל. ומשה אמר נקמת השם במדיין. אמר הקדוש ברוך הוא להם, אינו אלא דייקו שלכם. כלומר, זה עניינכם לטובתכם. מה זה דייקו? עניינכם. שגרמו לי להזיק אותן, שהרי במעשים שלהם הם גרמו לי שתהיה מגפה. אמר משה ריבון העולמים, אם היינו ערלים או עובדי עבודת כוכבים או כופרי מצוות, לא היו שונאים אותנו ואינם רודפים אחרינו? כן? מה אומר לה משה רבנו לקדוש ברוך הוא? בוא נהיה אמיתיים. הרי למה רודפים אותנו? בגלל שציווית אותם. אלא בשביל תורה ומצוות שנתת לנו. ייקח הנקמה שלך, לתת נקמת השם במדיין. כלומר, מה זה הנקמה? מה זה הנקמה שאנחנו מדברים עליה פה? היא הבנה שכשהקדוש ברוך הוא נוקם בדם עבדיו, מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, הכל נגרם כאילו ממנו. אז זה נגרם ממני. זה נגרם ממני, והדבר הזה הוא תיקון של צדק. עכשיו אולי נרחיב את היריעה קצת. לא יכולתי, חיפשתי הבוקר, ניסיתי למצוא את זה בחזרה, אבל לא הצלחתי להוציא את זה. אבל, אתם יודעים שבימים האחרונים היה איזשהו מח"ט, מח"ט גבעתי. כן, הוא שלח מכתב לפקודיו, על זה ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, והאויב הפלסטיני הוא מחרף, הוא מגדף את אלוהי מערכות ישראל, ואז יצאו עליו בתקשורת, אז פתאום הופך את המלחמה פה למלחמת דת, כן? מה זה הדבר הזה? אז האמת היא להגיד לכם, המח"ט הזה ודאי צודק. אני לא אומר את זה בגלל שהוא דתי, אלא הוא צודק והוא מכוון לאמת. חבל שאנשים לא מסתכלים פשוט בסרטונים של החמאס. לא הצלחתי למצוא את הסרטון, אם לא הייתי מקרין לכם אותו עכשיו. אני אמצא אותו ואני אשלח לכם את זה במייל. לפני, בתחילת מבצע המכונה שובו אחים, זאת כבר מבצע חדש, אז במבצע הזה החמאס פרסם סרטון שהוא מדבר על האחדות הנפלאה שיש בין כל אויבינו, הפנים, דהיינו תושבי הגדה, עזה, לא, הפנים זה הערבים הישראלים, עזה והגדה, שכולם הם אחים בלב ונפש ומאוחדים. ואז הם מראים איך כל האחדות הנפלאה הזאת, שכן, אסור לנו להתכחש, אם הם אומרים ככה אז אנחנו לא צריכים לשכוח את זה. איך כל האחדות הנפלאה הזאת היא מכוונת כדי להילחם בכובש הציוני. עכשיו, הם מראים קרבות בין הגדודים המפוארים של אל-קסאם, כן? והאויב הציוני. עכשיו,
עכשיו, מדהים לראות מי זה האויב הציוני. לא יודע אם ראיתם את הסרטון הזה, אבל מי שלא ראה, אז זה ממש חובה לצפות. הוא מראה מי זה האויב הציוני שכנגדו נלחמים. אז יש שם שתי דמויות. שתי דמויות. תנסו לנחש מי הן שתי הדמויות שמופיעות בסרטון. בין אישים, חרדים ו... זה לא חרדים. חרדים. חיילים וחרדים עם נשק. חיילים וחרדים עם כפות ארוכה עם נשק. מאיפה הביאו נשק? זה, עכשיו, אתה לא תמצא שום דמות אחרת בכל הסרטון. או חייל או חרדי עם נשק. וגם כשמראים פיגועים, זה תמיד חרדים. מה זה אומר? זה אומר שני דברים. אני חושב שמי שלא מתבונן בסרטון הזה, הוא פשוט לא מבין מה הם רוצים. דבר ראשון, אין אצלם יהודי חילוני. זה לא קיים. כל היהודים הם חרדים. אסור לטעות, הם לא טיפשים. זה לא שהם לא רואים שבמדינה יש אנשים שלבושים בלי כפותה. הם יודעים את זה הרי. אלא, מה הם מבינים? כולם מאמינים. שמי שלא לבוש עם כפותה הוא מחופש. זה נכון איפשהו. הוא מחופש, כן? מי שלא לבוש עם כפותה הוא מחופש, הוא משחק אותה. אבל האמת היא, כל היהודים זה מה? זה כולם חרדים. כלומר... חכמים עד כדי כך. לא, זה לא שתומה. אני אגיד לכם, יש לי עוד סרטון, שאני צריך להביא לכם אותו. סרטון של הפרופגנדה הנאצית. פרופגנדה נאצית, במלחמת העולם השנייה. הם מראים לך יהודים ככה חרדים, עם זקן ארוך ועם זה, ועם כפותה והכל, ואז מראים לך אותו יהודי בלי זקן, מגולח, בלי כיפה, שותה ויסקי בככה אירוע, לא באירוע, ככה אירוע של ה-High Society הגרמנית. ואומרים לך, אל תטעה, זה אותו הוא! זה אותו הוא! ואיך הם אומרים לזה? עכשיו אתה תראה יהודי, איך הוא מנסה להשתחרר בחברה הגרמנית. אז רואים את היהודי הכפות עם הזקן, ומיד בלי הזקן שהוא שותה. כלומר, מה הם תופסים? שכולנו חרדים. זה אותו הוא! אל תתבלבל. כיבוש. מה? כן, לא, מבחינת התפיסה. עכשיו, ברור שבעצם התפיסה שלהם שהמלחמה היא מלחמת מה? היא מלחמת דת. הם נלחמים נגד היהדות. נגד העם גם. מה? בני ישמעאל ובני... כן, אבל הם נלחמים נגד היהדות. יש יהודי שהוא לא דתי? לא, הוא באמת דתי, הוא מחופש. כן? זה מעניין לראות, כן, שדווקא החרדים לוקח את הנשק. כן? כי אתה רואה את זה לכאורה, אתה אומר, רגע, שהם לא מאופסים על המציאות. לא, הם מאופסים 100% על המציאות. יש פה ביטוי עמוק של תפיסת העולם שלהם. אז לכאורה התביעה היא תביעה טריטוריאלית, זה שלנו הארץ, אתם כובשים אותנו וכו'. אבל האמת היא שלא, זה לא בכלל, זה לא מלחמת נגד ישראל, זה מלחמה על השם. לכן משה רבנו אומר, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים את המציאות. זה לא נקמת ישראל שצריך פה, אלא מה? נקמת השם. הדבר הזה הוא תודעה מאוד מאוד רצינית. המח"ט הזה ביטא אותה בצורה מאוד ברורה. מי שתקף אותו לא יודע פשוט מה חושב האויב. הוא לא מבין מה חושב האויב. זה ברור שבמיוחד עם החמאס, המלחמה היא מלחמת. עכשיו, אם אנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים למה הנקמה היא נקמה גדולה. כי אם תוקפים אותנו בגלל שאנחנו יהודים, אז כשבאה נקמה, אז מה מתגלה בעצם? מתגלה שבאמת הקדוש ברוך הוא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. אז הדבר שהוא מה בעצם?
נגד השם, אז הקדוש ברוך הוא. נכון, אבל מה בעצם? הוא התגלות של השם הוא בעולם. התגלות של השם בעולם. כשרואים שמי שרע ליהודים אז הוא חוטף, אז מה רואים? העם הזה יש לו אלוה שמגן עליו. זה מה שאמרו. זה נכון, גם זה מה שאמרו. יש להם אללה שהוא מבודד אבל זה לא ראיתי במו עיניי, לכן אני לא... אבל הנה חינם, נכון, אני גם שמעתי על זה, שהם ככה, שהם התבטאו, שהאלוהים שלהם נתן את הכל לשטחים פתוחים, כי יש כל כך הרבה שטחים פתוחים באזור תל אביב, כן? אז... לא, זה מדהים הרי, כן? אבל בכל אופן, זה העניין. לכן, הגדולה נקמה. עכשיו, עם כל זאת צריך להיזהר. כשאנחנו אומרים גדולה נקמה, אנחנו מדברים על נקמה של מי? של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מדברים שכל אחד אומר, אני עכשיו הולך לקדש שם שמיים. הנקמה היא נקמה של השם. כלומר, כשרואים במו עינינו שיש פה משהו שהוא לא כסדר העולם, אז אין נקמות השם. כלומר, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נוקם את דמה. עכשיו... קוברים אותם כמו שהם. מה? כן, זהו, זה ממש... אז קוברים אותם. חמה למעלה? לא, יש פה שני... אני אעביר את הדברים. יש פה, הציץ אליעזר, קודם כל, אני אסביר יש פה מורכבות. כי אנחנו, כמו שאמרנו, צריכים להיזהר מרגשי נקם שהם לא... מה שאמרנו, לא תיקום ולא תיטום. מצד שני, אנחנו צריכים גם, יש סכנה, כשבן אדם הוא ככה, הוא שומע את המילה נקמה והוא חושב שזה מילה גסה. מה הסכנה בזה? שבעצם אנחנו עוזבים את העולם לרשעים. הרי הנקמה זה בעצם, ממה נובעת הנקמה? למה האדם רוצה לנקום? לעשות צדק. לעשות צדק. לעשות צדק. כלומר, היה פה משהו לא צודק, צריך למחות על הצדק. וכשאנחנו בעצם אומרים שהנקמה היא לא דבר טוב, אז בעצם יש פה סכנה שבעצם מה אנחנו עושים? שבאמת לא צריך צדק בעולם. כן? כי קיבלת סתירה, תן את הלחי השנייה. אבל בעצם מה אתה אומר? שהעולם צריך להתנהג בצורה של הפקרות, שבלי צדק. הדבר הזה הוא מאוד מסוכן. לכן, ההלכה אומרת, לא, אנחנו צריכים כן לשמור על רגש הנקמה. שאנחנו נדע שאנחנו כן תובעים את הנקמה. רק שאמרתי שכשאנחנו אומרים שאנחנו תובעים את הנקמה, אנחנו צריכים להיזהר בדבר. כשאנחנו מדברים תובעים את הנקמה, זה לא הנקמה של כל אחד ואחד וחבריו, אלא מדובר על נקמה שהיא בעצם נקמת השם. כלומר, זו נקמה שמבטאת שהקדוש ברוך הוא שליט בעולם. ואתם תראו עכשיו איך זה מתבטא אצלנו בפירוש. הרי לכאורה פה מה קורה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתם תעשו נקמה, נכון? עכשיו תסתכלו. כאילו אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא יכול לנקום. נכון. אסור לו לנקום. אתה צריך לנקום. אבל אני רוצה שתשימו לב לפרט. כמה חיילים יש במלחמה? 12. 12. כמה מדיינים יש? בואו תנסה לעשות חשבון. איך נעשה חשבון כמה מדיינים יש? יש 5 מלכים. כן, 5 מלכים, אולי כל אחד יש לו 5 חיילים. מה זה אומר? כמה? יש גם שהשאירו באתר. אנחנו יודעים כמה הם תפסו. לא בדיוק. אנחנו יודעים לא כמה הם תפסו, אנחנו יודעים מה? כמה הם החיו. כמה הם החיו? כמה הם החיו? כמה הם החיו? 30,000. תעשו חשבון. כתוב כמה? 230,000 מה? נשים שלא ידעו משכב רשום. אז נשים שלא ידעו משכב, מה זה אומר? איזה גיל זה? גיל 3. לא, זה... רש"י אומר על גיל 3. לא ידעו משכב. רש"י אומר על גיל 3? איפה רש"י אומר את זה? 3 ביום הוא אחד. אומר שהם לא באו בגלל ביאה. רש"י מסביר על גיל 3. יכול, אתה יודע בטוח? כן, לא, זה אחרי זה. סך הכל היה 32 כולל לחול. ואז הביאו אותך לארצית, זה מי שכן... לא. הוא אומר 62 זה אחרי הקיצוץ. זה אחרי, כן, אחרי הקיצוץ.
זה מה שנשאר. אני לא זוכר שרש"י אומר גיל 3, רש"י אומר גיל 3, אני לא זוכר ככה. הוא אומר כשאומרים, על המספר, פעם ראשונה שאומרים אשר לא ידע משכב זכר, או משהו כזה, לא, זה בציוון. פעם ראשונה שהוא אומר את זה, הוא אומר זה לאו דווקא שזה אילו בא לכלבייה, זה אומר שלא משהו. יפה. אז לפי רש"י זה יוצא עד גיל 3. טוב, תעשו חשבון כמה היה בעם. אתם מבינים? אם יש לנו... אפילו נגיד על גיל 12. אם יש 32,000 ילדות עד גיל 12, או עד גיל 3, כמה העם היה? לפחות פי 2, זאת אומרת, יש 30. מה פי 2? מינימום. נגיד שזה 2 ילדים. אז נגיד שזה פי 4, הורים ו2 ילדים, זה בערך... יש גם סבא וסבא. בוא נגיד, אני משער שלכל הפחות משהו כמו 64,000 גברים ראויים לשאת נשק. מינימום. 120. בסדר, אני יודע. אז עכשיו אני אשאל אתכם, למה אני שואל? כדי להבין את היחס לכוחות. זה נחמד לקדוש ברוך הוא. עכשיו שימו, רגע, שנייה, בסדר? עכשיו קודם כל להבין את היחס לכוחות. אתה שולח 12,000, אבל אתה לא שולח 12,000 ויש לך ממולך 12,000. אתה שולח 12,000 ויש ממולך 300,000. אלפים. מגייס מלא מילואים, לא? מה? מגייס מלא מילואים. אבל פה שחרו על 12. עכשיו שימו לב, מה אומר המדרש. מה אומר המדרש? התורה עצמה אומרת את זה, חי ירדוף אחד מכם 1,000. שניים ניסו לדבר. זה נס. בעיקר הנגמה שלך. בואו תסתכלו. 1,000 למטה, שורש 29. 1,000 למטה. יש אומרים 2,000 מכל שבט ושבט שבת. ויש אומרים 3,000 מכל שבט ושבט. י"ב 1,000 משמרים את כליהם עליהם. נאמר, שינאי כעדר הכסובות שלא מן הארצה שכולם מתאימות. ו12,000 לתפילה. ומנין שכן, שנאמר, 1,000 למטה, 1,000 למטה. הרי כ"ד אלפים, תסתכלו בפסוק. כתוב ככה. וידבר משה לעם לאמור, חלצו מאיתכם אנשים לצבא, ואם המדיין אתם נקמת השם במדיין. 1,000 למטה, 1,000 למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. אז מה זה 1,000 למטה, 1,000 למטה? אומר לנו המדרש, כל אחד אחר 2,000. אחר כך, וימסרו מאלפי ישראל, פסוק הבא, וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה. מה זה עושה? הרי י' בית אחרים, זה עוד 12,000. מהו וימסרו מאלפי ישראל? למטה, 1,000 למטה, שהיו נמסרים זוגות זה לזה. לכאורה סתום הלשון הזה, וימסרו שנמסרו זוגות זה לזה, עוד מעט ננסה להסביר מה הכוונה. עכשיו קודם כל שימו לב, המדרש אומר לנו שלא היו 12,000 אלא כמה? 36. יש 12,000 לוחמים, 12,000 על הכלים ו12,000 המתפללים. עכשיו, כשאני קראתי את המדרש, אני מיד שאלתי את עצמי, איזה שאלה? איפה זה כתוב? כן, מה הקשר לפשט? הרי הפסוק מדבר על 1,000, פשט 1,000 למטה, 1,000 למטה, מה הכוונה? כל מטה, תיקח 1,000. אחר כך, וימסרו 1,000 למטה, מה הכוונה? אותם 1,000. אותם 1,000. עכשיו, מה הקושי של המדרש בפשט? תסתכלו, המדרש פה, יש פה קושי עצום בפשט. וידבר משה לעם לאמור, תעקבו איתי על הפסוק. החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו המדיין את נקמת השם במדיין. 1,000 למטה, 1,000 למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. היה אפשר לכתוב בפשטות פה 1,000 למטה, לכל מטות ישראל. וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה, 12 מהלך אלופי צבא. גם פה לכאורה היה אפשר לומר, וימסרו מאלפי ישראל 12,000. וישלח אותם משה 1,000 למטה. לא הבנו שהם 1,000 למטה. הם לא בחרו, ברור. 1,000 למטה, 1,000 למטה, 1,000 למטה. מה הכוונה? בפשט.
בפשט אני שואל. אל תגידו לי דרשות. פשט. להדגיש ש... יפה. בפשט, פשט לכאורה, כוונת התורה להגיד, תראה, תשים לב, הם היו רק 1,000 למטה. עכשיו, יש הדגשה כפולה פה, כי שימו לב, האם זה הגיוני לתת קצבה צבאית של 1,000 למטה? לא. מה הגיוני לעשות? כמה שיותר צבא. כמה שיותר, או... בפשטות, אם יש לך שבט של 22,000 ושבט של 40,000, מה ההיגיון אומר? הוא ייתן 2,000, הוא ייתן 4,000. כלומר, לתת משהו יחסי. מהרגע שאתה אומר 12,000, 1,000, מה זה אומר? מה? זה ממש, אנחנו לא עוסקים פה בקרב אמיתי של כאילו של סכנה, אלא אנחנו עוסקים פה במה? בייצוגי. כן, זה מדגמי. זה נציגות ברורה, כל אחד שולח 1,000 למטה. אבל הנציגות הזאת היא לא רק שהיא נציגות, ולא ככה מתכננים קרב, אלא היא גם מאוד מאוד קטנה. אז באמת, בפשט, התורה מדגישה לנו את מה? את הנס. נכון, זה ברור שכשאתה רואה דבר כזה, 12,000 משלטים על אומה שלמה, מה אתה אומר? זה נקמת, זה נקמת השם. זה נקמת השם. אבל, אני שואל עכשיו, מה כוונת המדרש? מה המדרש ממציא לנו פה עוד ועוד ועוד? ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה. אמן. ושימו לב גם, יש בפסוק משהו תמוה. מה פירוש המילה וימסרו מאלפי ישראל? אז מה שאתם אומרים זה בגלל שמאז שאתם קטנים אתם קוראים את רש"י, ורש"י הביא את המדרש של דבר אחר. תסתכלו בשורה, מה שלא קראנו, בשורה 34, דבר אחר, וימסרו בעל כורחן, לפי שתדע כתוב מיתת משה. עוד שנייה, בנקמת מדיין, אמרו נלך למדיין בעמוד משה ונמנעו מללך, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הפלג גורלות, והם באים מסו. אז לכן כולכם על המקום, מה שנקרא מן המוכן שולפים את רש"י. אבל אני שואל עכשיו בפשט, מה פירוש המילה באים מסו? לכאורה האותן היא מיותרת. למה? וימסרו אלפי ישראל 1,000 למטה. ברגע שכתוב 100,000 ישראל, זאת אומרת זה לא 1,000 למטה, כנראה זה 2,000 למטה, כי כתוב אלפי זה 2. לא, פשוט אלפי ישראל, הכוונה 100,000, הרבבות של בעם ישראל נמסר רק משהו קטן, זה פשט. לא, אבל אני אמרתי באלפי ישראל שכבר נמסרו. לא, אלפי ישראל זה הכוונה, אף על פי שאנחנו אומה גדולה, נמסרו רק קצת. מה פירוש המילה מסירה בעברית? מסירה זה לתת, נכון? למשל, יש קניין שנקרא קניין מסירה. עכשיו, בדרך כלל, מה זה מסירה? ממה למה? מה זה מסירה? מיד ליד. מיד ליד. כלומר, מסירה בעצם, במילים אחרות, זה העברת בעלות, או העברת רשות. יש מילה בעברית של למסור מישהו. מה הכוונה למסור מישהו? להסגיר. כמובנה, בעל כוחו. אבל יש גם מילה אחרת, אני מוסר בעלות. זה לא קשור, זה לא בעל כוחו, אלא זה בעצם העברה מרשות לרשות. עכשיו אני שואל אתכם, בפשט, למה חז"ל אמרו לנו ש1,000 זה 3,000? מאיפה לקחו את זה? מאיפה חז"ל לקחו את זה? של 1,000 זה 3,000. זה גם, שימו לב, לכאורה זה אפילו סותר את הפשט. הרי אם הסברנו שבפשט 1,000 זה בא להדגיש את מה? את הנס, אז חז"ל אומרים לנו, לא, אבל היו הרבה. לא היו הרבה. היו באמת 1,000. אבל היו עוד שני חלקים. נו, אז מאיפה חז"ל לוקחים את זה? וימסרו. מאלפי ישראל. הם עשו מאלפי ישראל. מה זה מאלפי ישראל? בני ישראל. 1,000 למטה. זאת אומרת, מה 36,000 האלה, היו 1,000 לכל אחד. לא, אלפי ישראל בפשט, אתה הולך כמו השכן שלך, טוב לשכן, טוב לשכנו, אבל הפשט הוא שאלפי ישראל, הכוונה, רבבות אלפי ישראל. לא, כמובן מאלפי ישראל, אלה שנאספו, 36 אלה שנאספו, 12,000 אומרים לך. גם חז"ל אומרים כמוך. חז"ל לומדים
וימסרו אלפי ישראל, הכוונה עוד 1,000. בפשט. 1,000 זה 3,000. נו. על 12 שבטים, זה 36,000. נו, אז מאיפה חז"ל לקחו את זה? איפה זה כתוב בתורה? חוזר על עצמו 3 פעמים. נו, אז מה? אז מה? אז אני אגיד לך... איך לומדים מהדברים האלה? אז הסברתי לך פשט 1,000, זה להדגיש שהיו רק 1,000 ושהיה פה מעשה ניסים. זה הפשט. אפילו כדי להדגיש... פרנסיס, תהיה כן איתי, תודה, זה הפשט. נכון או לא? זה כתוב פה 3,000. נכון או לא? נו, תגיד את האמת, נכון? נו, אז איפה לקחו את זה? אפשר להבין גם... פרנסיס, אל תפחד להוציא את זה מהפה, כאילו תרגיש, וואלה, אני כופר בחז"ל. אני ודאי לא כופר בחז"ל. אני רק שואל מאיפה הם למדו. אפשר ללמוד את זה גם מהפשט הפסוקים. כל פסוק מדבר אחרת. הפסוק הראשון, 1,000 למטה, תשלחו לצבא. וימסרו אלפי ישראל, חלוצי צבא. ובפסוק האחרון... חז"ל לא למדו כמוך. אני גם חשבתי ככה על הצבא, חז"ל לא למדו כמוך. כי חז"ל לומדים 1,000 בפסוק הראשון. למה יחזור 3 פעמים על האלה? תשובה, כדי להדגיש את גודל הנס. לא, 2 זה לא נגד להדגיש. רבותיי, לא הייתם בצבא? חזקה. חזקה עליכם שהייתם בצבא, נכון? כמה הכל קרבי יש ג'ובניקים? 10. לפחות אחד! לפחות אחד. אם התורה אומרת לנו שהיו 12 חלוצי צבא, אז בפשט, הם הלכו לבד, בלי אוכל, בלי מים, בלי משחיס חנית, בלי חימוש, ודאי שהם הלכו עם עוד אנשים. התורה מדברת לנו על מה? על 12,000 חלוצי, מה זה חלוצי צבא? מה זה חלוץ? קרבים. אז התורה אומרת לנו שהלכו 12,000 חיילי קרב, חי"רניקים. בסדר? עכשיו אומרים לנו חז"ל, רגע. ודאי של ה-12,000 של תחזוקה היו גם תומכי לחימה. עכשיו, פה חז"ל, אז קודם כל שימו לב, נכון שזה לא... חלוצי? החלצו זה לשון חלוץ. חלוצי זה בדרך כלל הראשונים. כלומר, מה זאת אומרת? מי שהולכים ראשון? ה-12 הראשונים שהוא שלח זה 12 ראשונים. לא. אבל אחרי זה למדו שיש עוד 24. אתה צודק שחלוץ בדרך כלל זה ראשון, אבל ברור שהכוונה פה, הכוונה היא בעצם לוחמים, כי ודאי שמי ששולחים ראשון מזה, מי שולחים חלוץ? הסיירת, כלומר הלוחמים. אז שלחו בעצם 12,000 לוחמים. יפה. עכשיו, אומרים לנו חז"ל, ונכון זה לא כתוב בפשט, בפשט זה לא כתוב, אבל ברור, זה מה שנקרא שכל ישר, שאם יש לך 12,000 לוחמים, יש לך גם כן, יש לך תומכי לחימה. אומרים לנו חז"ל, וזה החידוש שחז"ל אומרים לנו, אבל רגע, מה זה תומכי לחימה בישראל? אומרים לנו חז"ל, 2 דברים. יש תומך לחימה גשמית, ששומר על הכלים, הכוונה מכין את האוכל, הוא דואג לשמור על הכלים וכו'. כן? מה שנקרא היום ג'ובניקים. ויש גם כן שלישות. עכשיו, לא, האמת היא לא כתוב יושב בישיבה. עכשיו, שים לב. לא, זה לא רק שהוא מתפלל, שים לב. הוא גם לובש מדים. הוא לוקח את החצוצרות. הוא גם לובש מדים. עכשיו אני אגיד לכם איפה אני אומר את זה. כתוב, חז"ל אומרים לנו, מה זה וימסרו? הוציאו אותם בכוח מבית מקדש. לא, זה ההסבר השני. תתבשרו לא עוד 12,000. לא. תסתכלו במדרש. שהיו נמסרים זוגות זה לזה. חברות. מה הכוונה זוגות זה לזה, מה זה נמסרים? כלומר, קודם כל, הנקודה היא אחריות אישית. כלומר, עכשיו, שימו לב, המילה למסור פה, איך חז"ל מבינים את המילה למסור? כלומר, זה לא אני מויסר, כן? זה לא מויסר, הכוונה מוסר אותו בעל כוחו להריגה, אלא הכוונה העברה מרשות לרשות. עכשיו, פשט הפסוק שאומר וימסרו אלפי ישראל, מה הכוונה בפשט? אל תגידו לי בעל כוחה, מה הפשט אם אנחנו מבינים שזה מלשון למסור לרשות? שיבוץ, שיבצו אותם. שיבצו אותם, יפה. למי הם מסרו?
בין חלוץ הייתי אומר בצורה מאוד פשוטה, שהם פשוט, הם גויסו לרשויות הצבא. כן, זה לא כתוב בפסוק, אבל ברור שהכוונה וימסרו, מה הכוונה וימסרו? כלומר, הם נמסרו למפקדים שאחראים עליהם, כן? לא הכוונה בעל כוחם, אלא הכוונה שהועברו מרשות לרשות, והכוונה היא, כמו שאמא אומרת, אמא יהודיה שאומרת לרמטכ"ל, אני מסרתי את הילד שלי אליך. ומה הכוונה כשהיא אומרת את זה? אתה אחראי עליו, זה הכוונה. כשאני מוסר, בעצם אני דורש ממי שאני מסרתי לו אחריות, שמירה. שואלים חז"ל, מה פירוש שנמסרו? למי נמסרו? אומרים לנו חז"ל, נמסרו זה לזה. הלוחם נמסר למתפלל, זה לזה, המתפלל נמסר ללוחם. כלומר, כל אחד מהם קיבל אחריות על השני. עכשיו, למה אני אמרתי שכולם במדים? כי בעצם כל אחד מבין שמבלעדי השני אין קרב. זה לא שאני אעשה לו טובה, לא לזה ולא לזה, אלא זה כמו בדיוק איך קוראים לו? שהתומך לחימה הגשמי הוא גם כן לובש מדים, כלומר גם הוא חלק מהותי. מה? בן אדם הוא לא מוזכר בן אדם 24,000 אז. לא, הכוונה בפשטות, שחז"ל אומרים לנו, הם רוצים להסביר את הביטוי וימסרו. הכוונה היא שהחלוצים נמסרו לרשויות הצבא. מה כוללות רשויות הצבא? אומרים לנו חז"ל, שני מרכיבים, מרכיב גשמי ומרכיב רוחני. והלוחמים בעצם נמסרים לידי שני המרכיבים, ששני המרכיבים האלה הם אחראים. כלומר, התחזוקה היא אחראית בעצם על מה? על תפקודם הנכון של הלוחמים, כן? מה שנקרא מכונה ג'ובניק בצבא. בשביל מי הוא עובד? הוא אחראי לרווחת הלוחם. בלי נשק אין נשק. מה? בלי נשק. בלי נשק אין נשק, בדיוק. כן? זה הרעיון. לכן אומרים לנו חז"ל, שימו לב. הפשט מה הוא מדגיש? הפשט אלף מה הוא מדגיש? את גודל הנס. אומרים לנו חז"ל, תראה, ברור שזה נס של 12,000 לוחמים, אבל ברור שבכל צבא נורמלי 12,000 לוחמים זה דורש מערכת לוגיסטית. המערכת הלוגיסטית, וזה החידוש של חז"ל, בישראל כוללת שני דברים. ומכאן, וזה ברור, הדבר הזה הוא גם מתחבר למה שראינו. אם אנחנו מבינים שמלחמות ישראל הן מלחמות השם, אז ברור לנו שהקרב הוא לא יוכרע רק על ידי הלוחם והלוגיסטיקה. הקרב גם יוכרע על ידי המאמץ הרוחני של הציבור. ופה אני חושב שברגע הזה זה חשוב להדגיש את זה. אמרתי את זה בבוקר בבית כנסת, ואני חוזר את זה ואני חוזר את זה גם לעצמי. אנחנו צריכים להיזהר דווקא בתקופה זו. מצד אחד יש לנו את האהבה לשמוע חדשות, אפילו בכל רגע ורגע. היינו רוצים שיהיה גן פתוח, גם בשבת. לדעת בכל רגע ורגע מה קורה, וזה דבר שהוא נכון מצד ההבנה שאנחנו באמת עם אחד במקשה אחת. מצד שני, אסור לנו לשכוח שאנחנו שלא זכינו להיקרא לדגל, אנחנו אחראים על מי שזכה להיקרא לדגל. ואנחנו צריכים לתת להם את התמוכה הרוחנית. אנחנו צריכים להתחזק בשבת, בלימוד, בתפילה. כל מה שאנחנו יכולים להוסיף, אם כבר שמעתי את החדשות פעם אחת ביום, פעמיים ביום, זהו. אני יכול עכשיו להקדיש את כל 5 דקות שהייתי מקדיש כל שעה עגולה, להגיד 3 פרקי תהילים. זה ודאי יותר יועיל. כן, אז אני אומר את זה לעצמי, כי לכולנו יש את היצר הרע, והיצר הזה, לא תקראו לו יצר הרע, כי זה יצר מצד הערבות, כן? מצד הערבות. אבל את היצר הזה, ואנחנו צריכים איפשהו גם לנצור את הרדיו ולהתרכז במשימה שלנו. המשימה שלנו היא משימה של
תפילה של לימוד, לזכות החייל. הייתי אומר גם שהדבר, ראיתי יוזמה של הרב, אני חושב שמחה קוק, הוא קרא ליוזמה שלו 1000 למטה, 1000 למטה. פתח אתר אינטרנט, כל חייל יכול לשלוח את השם שלו ושל אמא שלו, ואברך מתחייב ללמוד לזכותו. אז אפשר לשלוח לאתר מי שרוצה, אבל גם כל אחד ואחד מאיתנו יש לו מכר, קרוב או רחוק, שהוא יודע שהוא עכשיו בשעת בלחימה, אז ראוי לקחת, לשים ממול עינינו את האנשים האלה, ככל שהם קרובים אלינו, יותר קל לנו להתפלל, ולשים מול עינינו, ולהרגיש את האחריות שלא נבזבז רגעים לריק, אלא אם יש לנו זמן, ננצל אותו לזכותם ולהצלחתם. אם נסכם מה שראינו, משה רבנו התאווה לראות את הנקמה. כי משה רבנו רצה והיה לו חשק אדיר לראות את גילויו של הקדוש ברוך הוא בעולם. משה רבנו ציווה, הקדוש ברוך הוא, אני מבקש, תראה לעולם מי הם בניך, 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 בני רחומך. תראה לכל העולם שמי שנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינך. ואנחנו גם מתפללים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. תראה קבל עד ועולם מי הם בניך, בניך, בני רחומך, ושהמלחמה הזאת, הקדוש ברוך הוא תצליח את כל חיילינו, יציל אותם מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה, וייתן להם עטרת ניצחון וישועה גדולה, באופן כזה שכל באי עולם יגידו שם השם נקרא על האומה הזאת, וזה הנקמה הכי גדולה. זאת הנקמה הכי גדולה. שמי שחשב שעם ישראל הוא עם קטן שאפשר לתקוף אותו, הוא יראה שעל הכבשה הקטנה והדלה הזאת יש רועה איתן וחזק. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.